כן, מורי ורבותיי, השפת אמת שואל שאלה, לא יאומן כי יסופר. הגמרא אומרת לגבי נר חנוכה שהדלקה עושה מצווה, וכבתה אינו זקוק לה. What is the פשט? מה ההלכה הזאת אומרת? ההלכה אומרת כך, שימו לב, אם אדם עכשיו הדליק את הנר חנוכה, שם שמן, הסופגניות במקום, הלביבות במקום, כל בני המשפחה פה, הדליק את הנר חנוכה, מישהו עשה לו עין הרע על הנר חנוכה. מורי ורבותיי, כבתה אחרי חצי דקה, אומר אינו זקוק לה. מעיקר הדין, אינו זקוק לחזור, הוא לא צריך על פי ההלכה, לחזור ולהדליק את הנר חנוכה. טוב ונכון, שיחזור להדליק. אבל הוא לא חייב, שואל השפת אמת ריבונו של עולם. אקרי, כל העניין של הדלקת נר חנוכה, כל העניין זה עניין של פרסומי ניסה, לפרסם את הנס. כל כך הרבה הלכות, כל כך הרבה דברים, יש לנו רק בשביל מה? לפרסם את הנס, לשים את זה בטפח הסמוך לפתח, בחלון, במרפסת, כל כך הרבה הלכות. שואל השפת אמת ריבונו של עולם, למה ההלכה, למה התורה, למה הגמרא לא מצווה אותי אם כבתה אחרי דקה וחצי, תחזור ותדליק, תחזור ותדליק את החנוכיה. אומר השפת אמת, מורי ורבותיי, דבר שהוא יסוד לכל החיים. אומר השפת אמת, תדע לך, הקדוש ברוך הוא רוצה ממך דבר אחד, רוצה ממך את ההדלקה. הדלקה עושה מצווה, ההשתדלות שלך לא יותר מזה. אם יהיה פרסומי ניסה או לא יהיה פרסומי ניסה, זה לקדוש ברוך הוא. אל תחפש ניצחון. רצית עכשיו להביא למישהו עכשיו לשיעור פה, לשיעור, לא הצלחת, עשית לו טלפון, אומר לך, כן, אני מגיע, אני בא, אני איתך. לא בא, באת לשיעור תורה, שעה שלמה ישבת, לא הבנת כלום, באת לשיעור נרדמת, עשית את ההדלקה, באת לשיעור, זה מה שמגשים לך. מורי ורבותיי, פרשת השבוע, יש את המפגש של יעקב אבינו ועשיו, המפגש שלהם. המדרש רבה שואל שאלה נפלאה, יעקב אבינו השתחווה לפני עשיו 7 פעמים עד שהם נפגשו פנים מול פנים. שואל המדרש, ריבונו של עולם, למה רק 7 פעמים? למה לא השתחווה 5 פעמים נגד עין הרע? למה לא יותר? למה לא פחות? למה דווקא 7? אומר המדרש, פלא פלאים. אומר הדרש, להגיד לך שדברי שלמה המלך במשלי שרירין וקיימין. אומר שלמה המלך במשלי, 7 ייפול צדיק בקם. גם אם נפלת, השתחבאת לעשיו, ליצר הרע, 7 פעמים, מורי ורבותיי, 7 ייפול צדיק בקם. אחים יקרים, צריך לדעת שזה היסוד בעבודת השם. הקדוש ברוך הוא לא דורש ממך ניצחון, הוא דורש ממך שמה? שתעשה הדלקה ועוצה מצווה. נפלת כי נפלתי, קמתי. מה שהיה היה, העיקר להתחיל מהתחלה.